שלום לכם, ברוכים הבאים למערכת השידורים הלאומית, אנחנו בשיעור אזרחות, שמי יאיר פידל, ואני אלווה אתכם בשיעור היום בנושא של תרבות פוליטית דמוקרטית. בשיעור שלנו נדרש ציוד מינימלי ביותר, אנחנו מדברים על איזשהו כלי כתיבה ודף שיהיה ברשותכם. גם לרשום בנייד, נגיד בפתקים שלכם, זה משהו שיהיה בסדר גמור, כל עוד באמת תיקחו חלק פעיל במהלך השיעור הזה, יהיו כמה הזדמנויות במהלכו שתוכלו לתרגל ולוודא שאתם באמת מבינים את החומר. מתחילים. היום, מלבד מושג הגג בבחינת הבגרות שנקרא תרבות פוליטית דמוקרטית, נכיר אותו, אבל גם נכיר עקרונות דמוקרטיים שמשתייכים אליו. למשל, נחשף לעיקרון דמוקרטי שנקרא פלורליזם, נחשף לעיקרון דמוקרטי שנקרא סובלנות, ונחשף לעוד עיקרון דמוקרטי שנקרא הסכמיות. שלושתם, פלורליזם, סובלנות והסכמיות, באים ביחד תחת קורת גג אחת של תרבות פוליטית דמוקרטית. בואו נתחיל מהמושג הזה, תרבות פוליטית דמוקרטית. תרבות פוליטית דמוקרטית? אז תרבות אנחנו יודעים, זה המנהגים שלנו ונורמות ההתנהגות שלנו, הערכים שלנו גם נכנסים בתוך התרבות. פוליטית, המילה הזו קשורה בעיקר למערכת הפוליטית במדינה ובביטוי שלנו בהקשר אליה, בהתנהגויות שלנו, באמונות שלנו, בתפיסות שלנו. והכל כמובן תחת המעטה הזה של הדמוקרטיה. בואו נבחן את ההגדרה שמבקשים מאיתנו לדעת בבחינת הבגרות, למושג הזה תרבות פוליטית דמוקרטית. עקבו אחריי. הרבה פעמים בהצגים אנחנו ממליצים בעיקר לכאלה שקשה להם מאוד להשתלט על הרבה חומר ולדעת באמת לדקלם ולכתוב את המידע הנדרש בכל הצג, להיעזר במילות שאלה. תוכלו לראות היום שמילות השאלה חוזרות על עצמן פחות או יותר. ואם נתקבע תמיד על השיטה הזו של לשאול את השאלה, כי אנחנו את החומר פחות או יותר נדע, ודרך מילות השאלה להוציא את המלל, להוציא את התוכן, ליצור את התשובה, נוכל לראות שזה מאוד מסייע לנו. הנה הדוגמה הראשונה שלנו. השאלה הראשונה, כמו כמעט כל דבר בחיים, היא השאלה מה? מה הרעיון בתרבות פוליטית דמוקרטית? אז הרעיון הוא בעצם שמדובר בצורות התנהגות, ערכים ואמונות, זוכרים? תרבות, שמבטאים את עקרונות הדמוקרטיה. זהו משפט המחץ, זה בעצם המה. עוד שתי שאלות יסייעו לנו כדי באמת ליצור הצג מלא שנוכל לקבל עליו 100. שאלה הבאה היא, איך בעצם המושג הזה בא לידי ביטוי? ואנחנו בעצם מבינים שהביטוי הוא בכך שישנה השתתפות גבוהה בבחירות, בכך שאנחנו מכירים בציות לחוק, אנחנו מקבלים את הכרעת הרוב, אנחנו גם מקבלים את האחר ומכבדים אותו. אם תתבוננו על המסך, תראו שבעצם כל אחת מן המרכיבים הללו הוא בעצם ההתנהגות שלנו הטבעית בתוך מערכת דמוקרטית. כי אנחנו יודעים שכאזרחים אנחנו צריכים להשתתף בתהליך הבחירה, כי אנחנו הריבון, מקור הסמכות, עיקרון שלטון העם. אנחנו חייבים להכיר בציות לחוק, מכיוון שהמערכת הדמוקרטית מתבססת על עיקרון שלטון החוק. אנחנו מקבלים את הכרעת הרוב, וזו הדרך בדמוקרטיה בעצם כדי לקבל החלטות, שמתבססות על רוב המצביעים ומחייבות את כולם. כל עוד זה נעשה באמת קבלת ההכרעה על פי הרוב באופן דמוקרטי. וכמובן קבלת האחר וכיבודו, אנחנו מדברים על עיקרון הסובלנות שעוד מעט נגיע אליו, ובכלל על הזכות לכבוד ולשוויון. אז זה האיך. עכשיו נסיים עם דבר אחד אחרון, זו בדרך כלל שאלה שחוזרת על עצמה. למה הוא נועד? או למה בכלל יש לו חשיבות? הוא נועד מכיוון שברגע שהדברים הללו קורים, אנחנו בעצם יוצרים יציבות, מחזקים את היציבות בתוך המדינה הדמוקרטית. ברגע שנשתתף בבחירות, ברגע שנקבל את שלטון החוק, ברגע שנקבל את הכרעת הרוב ונכבד את האחר, ברגע שכולם עושים את זה, היציבות עולה.
שימו לב לסרטון הבא, סרטון אנימציה, ילוו אותנו כמה סרטוני אנימציה, הם הוכנו במתח, ובדקה אחת הם מצליחים באמת להמחיש דרך האיורים את הביטויים למושג הזה, תרבות פוליטית דמוקרטית. בואו נצפה בסרטון ביחד, ונחזור לתרגול קצר כדי לראות באמת אם הבנו. מושג על קצה המזלג, והפעם תרבות פוליטית דמוקרטית. האם אפשר לומר שיש חברות שהן יותר דמוקרטיות מחברות אחרות? בואו נכיר דרך חדשה לבחון את העניין. בכל מדינה ובכל חברה קיימים ערכים, אמונות וצורות התנהגות המבטאים את ההזדהות של האזרחים עם עקרונות הדמוקרטיה. זוהי תרבות פוליטית דמוקרטית, והיא נמדדת למשל ברמת ההשתתפות בבחירות ובמידת ההשתתפות האזרחית, בקבלה של עיקרון הכרעת הרוב, ההכרה בשלטון החוק והפנמת ערכים כמו פלורליזם, סובלנות והסכמים. ככל שהרמה של אימוץ תרבות זו גבוהה יותר, כך המדינה הדמוקרטית יציבה יותר. למעשה, אם רוב גדול של אזרחים מצביע בבחירות, מעורב בנעשה סביבו, מציית לחוק ומאמין בערכים דמוקרטיים, הדמוקרטיה עמידה וחסונה יותר. כמובן שבכל חברה ומדינה, התרבות הפוליטית הדמוקרטית שונה, ומידת המחויבות לעקרונות הדמוקרטיה אינה שווה בין דמוקרטיה אחת לאחר. אז מה דעתכם? האם ניתן לומר שחברות מסוימות הן יותר דמוקרטיות מאחרות? אנחנו ממשיכים, כפי שהבטחתי, לתרגול קצר, שבעזרתו נוכל באמת לבחון את מידת הבנתנו. שימו לב למה תוכלו לראות בשקופית הבאה במסגרת התרגול. עוד שנייה היא תעבור. לפנינו מספר מקרים, נחשוף אותם בהדרגתיות לעיניכם, ובהם תצטרכו לזהות באיזה מן המקרים המתוארים בתמונות שלפניכם, ממומש המושג תרבות פוליטית דמוקרטית. הנה הראשון, השני, השלישי, הרביעי, והחמישי, עוד אחד, השישי. אלו שש תמונות, קחו לכם דקה, לא יותר, תעיינו ככה בעיון במסר שמועבר בכל אחת מן התמונות הללו, ננסו לחשוב אלו מבין התמונות באמת מתאימות למימוש של הביטוי, של המושג, תרבות פוליטית דמוקרטית אליו נחשפנו. כתבו לכם את התשובות, מיד נפתור ביחד. בהצלחה. חזרנו. בואו ננסה לבדוק את התשובות, ננסה לסייע לכם ולהדגיש לכם את התשובות בעזרת מרקר שנמצא לי על המסך. מיד אפעיל אותו. לצערי המרקר לא עובד ואינני רוצה להטעות אתכם, אז אספר לכם את התשובות בעצמי. התמונה הראשונה, קראו את התוויות שעל אריזות המזון בקפדנות. זוהי תמונה שלא מראה על מימוש הביטוי תרבות פוליטית דמוקרטית, כי יש בה מסוג המלצה עבורנו באופן אישי, אבל היא לא קשורה לבחירות, לשלטון החוק, לכיבוד האחר, ולכן היא לא מתאימה למימוש הביטוי הזה. זאת לעומת תמונה 2, שמדברת בעצם על העובדה שאנחנו יכולים ללכת להצביע. ושם אנחנו ממש רואים שהתשובה נכונה, 2 היא באמת מימוש של הביטוי תרבות פוליטית דמוקרטית, מכיוון שהיא זו שמאפשרת לנו בעצם לבטא את ריבונותנו בהשתתפות בבחירות, וזה חלק מתוך התרבות הפוליטית.
בשלוש, אנחנו רואים שלט שלקחנו מתוך מעלית למען בריאותנו, ובהתאם לעיקרון הזהירות המונעת, אנא כבדו את הסובבים אתכם וימנעו מביצוע שיחות במעלית. זהו מצב שבמסגרתו אכן ישנו צורך לכבד את האחר, לכבד את השונה, וזה חלק מתוך התרבות הפוליטית הדמוקרטית עליה דיברנו קודם לכן. ארבע הוא ממש חוק, זאת אומרת, לא לבצע את מה שכתוב כאן, זוהי עבירה פלילית, ולכן גם ארבע מתאים. חמש פחות, חמש קצת דומה לאחד, זו המלצה עבורנו לייבש במגבת נקייה או בנייר חד פעמי, אבל זה לא מתוקף חוק או משהו כזה. ובשש אנחנו ממש רואים הגבלת מהירות מותרת, זה חלק משלטון החוק, ולכן שש מתאימה למימוש הביטוי, תרבות פוליטית דמוקרטית. נסכם את התשובות. התשובות שלנו בעצם מדברות על המספרים 2, 3, 4 ו-6. נמשיך לנושא אחר שקשור לביטוי הגג שלנו תרבות פוליטית דמוקרטית. והוא שלושה עקרונות דמוקרטיים שאליהם נחשף כעת. עקרון הפלורליזם, עקרון הסובלנות ועקרון ההסכמיות. רגע לפני נזכר מה זה עקרונות דמוקרטיים, כי הם מלווים אותנו הרבה בשיעורי האזרחות. אנחנו מדברים בעצם על עקרונות המשטר הדמוקרטי כעקרונות בסיסיים שעל פיהם מתנהל המשטר הדמוקרטי, ובעזרתם מובטחת קיומה של מדינה בתור מדינה דמוקרטית. אנחנו ננסה כעת לראות איזה עקרונות דמוקרטיים אנו נדרשים לדעת לקראת בחינת הבגרות. אז יש לנו את עקרון שלטון העם, השיעור שלנו היום לא עוסק בו, יש לנו את עיקרון הפלורליזם, הסובלנות וההסכמיות, אנחנו על זה היום, וממש נטפל בהם אחד אחד. יש לנו גם את עיקרון הכרעת הרוב, את עיקרון הגבלת השלטון, את עיקרון שלטון החוק, וגם את עיקרון זכויות האדם והאזרח. אנחנו כאמור בפלורליזם, בסובלנות ובהסכמיות. נתחיל בפלורליזם. אגב, המילה פלורליזם, שקשורה לאנשים ולקבוצות ועליהם מיד נפרט, יכולה אולי נאמר אותה בשגיאה מסוימת לרמז לנו על מה שעתיד להיות פה. דמיינו לעצמכם, במקום להגיד פלורליזם, שהייתם אומרים פולרליזם. פול מבטא הרבה פעמים הרבה. יש לי פול חברים, יש לי פול דברים לעשות, ריבוי. הרבה פעמים זה גם מראה על מגוון. ואכן אם נסתכל על ההצג בשיטה שאותה למדנו של השאלות הסדורות, שבדרך כלל זה מה, איך ולמה, שגורמות לנו באמת לשלוט טוב יותר במושגים ובהגדרתם, נראה שבאמת המילה ריבוי ומגוון מתחילות את ההצג הזה. מדובר בהכרה בערך של ריבוי ומגוון של דעות ועמדות. של מי? של אנשים או של קבוצות. בוא נדבר על האיך. הדבר הזה מתבטא בעיקר בתמיכה שלנו לקיום ולביטוי של מגוון דעות של אנשים ושל קבוצות. אנחנו כמובן מיד נדגים את זה ונהיה בטוחים שאנחנו מבינים, אבל בוא לרגע עם השקופית הזו ננסה להבין מה כתוב לנו כאן. פלורליזם, או כדי להקל נוכל לדבר טיפה לא בצורה תקנית, פולרליזם, העיקרון הזה מדבר על כך שיש לנו בחברה הדמוקרטית לא צבע אחד, אלא מגוון של צבעים. אנחנו מדברים על מצב שבו בתוך החברה ישנם קבוצות, ישנם אנשים שיש להם דעות והשקפות שונות, ועלינו בעצם לתמוך בקיומם של ביטויים לאותם השקפות, לאותן דעות. בואו ננסה לראות תחומים שבהם הפלורליזם מלווה אותנו. לדוגמה, בתחום הפוליטי אנחנו רואים שיש לנו מגוון מפלגות, זו רק כמה דוגמאות לחלק מהן. וכל מפלגה בעצם קשורה להשקפת עולם מסוימת, לדעה מסוימת. בין אם זה ימין ושמאל, בין אם זה עבור קבוצת אנשים מסוימת בחברה, או קבוצות מסוימות. אנחנו רואים גם בתחום החברתי שיש מגוון של ארגונים חברתיים, שמה שבעצם כל אחד מהם עושה, הוא דואג לחברה, אבל בפן אחר. יש ארגונים שדואגים לנזקקים, ישנם ארגונים שדואגים לנשים, ישנם ארגונים שדואגים לנכים. המגוון הוא גדול, זהו הפלורליזם. עוד דוגמה אחת, אגב, שאפשר לתת היא מהתחום הכלכלי, שם אנחנו רואים ריבוי ומגוון של למשל ועדי עובדים. כל ועד
מייצג קבוצת אנשים שלה השקפה או דעה או צרכים שעלינו להכיר בכך שיש לתת להם ביטוי. נעשה דוגמה קטנה, בואו נתבונן בבקשה בתמונות הבאות וננסה לראות איך בעצם הפלורליזם בא לידי ביטוי. בחרנו בשבילכם שלוש זירות שבעזרתן נוכל בעצם להדגים את הפלורליזם. הזירה הראשונה היא תוכנית שאמורה להיות לכם מוכרת, בית האח הגדול. הזירה השנייה היא סיפור שהייתם אמורים לשמוע אותו בילדותכם. אין כמעט מישהו שפסח עליו דירה להזכיר. והאחרון הוא מוזיקה. בחרנו בשלושתם כי באמת אנחנו רואים ששלושת התחומים האלה הם תחומים שכבני נוער אנחנו מאמינים שיש לכם אליהם נגיעה בחיי היום יום ואתם נחשפים אליהם. בואו נתחיל עם בית האח הגדול וננסה דרכו להמחיש את עקרון הפלורליזם. סליחה. למשל אנחנו רואים, אני אקח את זה רק אחורה, אנחנו רואים למשל שתוכנית הריאליטי האח הגדול, מי שבעצם מקבל את המשתתפים בה, ייתכן ומנסה מאוד לגוון וליצור בית פלורליסטי. לדוגמה, אם נסתכל על מספר עונות, נוכל לראות שיש לנו לאומים שונים, יהודים וערבים למשל, או מוצאים שונים של המשתתפים, או אמונות דתיות, או נטיות פוליטיות, או אולי חלקם בעלי צרכים מיוחדים, או אמונות והעדפות שונות. יש עוד רשימה ארוכה, בחרנו לתת כמה מהמאפיינים, כדי להמחיש כמה בית האח הגדול מייצג את עיקרון הפלורליזם. כמה חשובה ההכרה והחשיבות לביטוי של השונות הזו. אם נלך לסיפור דירה להזכיר של לאה גולדברג, הייתי רוצה לקחת אתכם דווקא ליונה שמופיעה בסוף הסיפור. זה מתחיל כך, אולי זה ינוגן לכם קצת מוכר. הלך הזמיר באה יונה, חישקל עלתה לקומה האחרונה. קוראה את השלט, פותחת הדלת, עומדת בפנים ומסתכלת. התרנגולת, היא אומרת היונה, טובת קרבולת. הקוקייה, יפהפייה. החתולה, כל כך נקייה. והסנאית, בעלת אגוזים, יודעת לחיות חיים עליזים. רואה אני כי נוכל לחיות ביחד, בחברה טובה, בשלום ובנחת. הסיפור הזה דירה להזכיר הוא מצוין לא רק כדי להראות את עקרון הפלורליזם, אנחנו גם נמחיש איתו את עקרון הסובלנות. אחרי שנצא להפסקה קלה. אבל אנחנו רואים בעצם שהיונה יודעת לראות באותו בניין שבו יש דירה להזכיר בקומה האחרונה, היא יודעת לראות את היופי בריבוי ובמגוון. היא יודעת לראות את הצבעים ולא רק את הצבע האחד. אז אחרי האח הגדול ואחרי דירה להזכיר, בואו נראה עוד דוגמה אחת אחרונה, למשל על סגנונות מוזיקה. אלו פחות או יותר הסגנונות המועדפים על רבים מן האוכלוסייה, וגם הסגנונות הללו יכולים להמחיש לנו כמה בעצם ישנו פלורליזם, כמה ישנם צבעים, סגנונות, מנגינות. אנחנו יודעים שהעוצמה של התזמורת למשל, היא לא שיש כלי נגינה אחד, אלא מגוון הכלים שפועלים ביחד, הם אלה שנותנים לנו מוזיקה ומנגינה כה מוצלחת. יש שלוש הצדקות לקיומו של עיקרון הפלורליזם, נעבור עליהם ממש בזריזות. הראשון מצד ימין הוא העובדה שברגע שיש ריבוי ומגוון, אנחנו יכולים לקיים תחרות חופשית, כי יש מגוון בין ארגונים ובין קבוצות, ואין רק גורם אחד. כך נוצרת התחרות. תחרות היא בריאה לנו כאזרחים ובכלל למשק. העובדה שגם הכוח לא נמצא בידי גוף אחד, גורם לכך שהוא מפוזר בין מספר גופים. כשהכוח מפוזר והוא לא בידי גוף אחד, זה נותן לנו כמו הידיים שמחזיקות פה בעצם יותר רציבות, אבל זה גם גורם לפיזור הזה להיות טוב לדמוקרטיה. את זה מאפשר הפלורליזם. ולסיום, ההכרה בשוני. עצם הלגיטימציה, זה שזה בסדר להיות שונים האחד מהשני, אלו מאלה, במגוון של דברים שראינו עכשיו, זהו חלק מתוך מערך שלם של הצדקות לחשיבותו של העיקרון הזה. ממש ככה, שתי דקות לפני ההפסקה, היינו רוצים שתסתכלו בבקשה על שאלה מתוך בחינת בגרות, שבה בעצם אנחנו רואים את השאלה שמבקשת לציין ולהציג עיקרון דמוקרטי שמתממש
בהקמת מתחם, שתכף נראה אותו. אותי אתם כבר לא יכולים לראות על המסך, כי החלטנו בצד ימין בעצם לשים לנגד עיניכם את ההגדרה שנחשפנו אליה מקודם. בוא נחשוב ביחד מדוע השאלה הזו, אנחנו מגלים לכם, הציין שם הוא עיקרון הפלורליזם, את ההגדרה אתם רואים, אבל איך אני בבחינה יכול להוכיח שזהו עיקרון הפלורליזם? בואו ננסה לראות האם אני מצליח עכשיו למרקר לכם, עדיין לא הצלחתי. אני אעשה איזושהי פעולה קטנה רק כדי לראות שזה באמת מצליח. יובל הטכנאי שאיתי אני מקווה יעזור לי. יובל, בואו ננסה לרגע לצאת מזה ואז להיכנס, כדי לראות אם אני אוכל להפעיל לצופים את המרקר. יופי, מעולה. תודה, יובל. עזרת לי מאוד. תודה. אז הייתי רוצה יחד איתכם לסמן לי בעצם, לא בעת, אם אפשר במרקר, אם תוכל לעזור לי, לסמן את הבית סימון, את המשפט שנמצא אותו כמתאים להוכחת הפלורליזם. קבוצות של בני נוער מתנועות נוער המייצגות השקפות שונות, המעוניינות לקדם מטרות חברתיות, תרבותיות ודתיות ייחודיות, לא מצאו מקום מתאים לפעילויות בשעות הפנאי, במהלך השבוע ובסופו. האמת שבאמת המשפט שהתחיל להיות ממורכר לכם, הוא המשפט שמתאים מקבוצות של בני נוער עד לייחודיות משלהם. יובל, אם תוכל לעזור לי, רק למרקר לצופים, מקבוצות, מהמילה קבוצות, עד ממש המילה בשורה השלישית, משלהם. כי למעשה המשפט שממורכר לכם כעת על המסך, הוא המשפט שמראה לנו את ההגדרה שנמצאת מצד ימין, את העובדה שיש לנו פה ריבוי ומגוון של עמדות ושל אנשים, והם רוצים לקבל ביטוי למגוון הזה. ההמשך האמת פחות רלוונטי, כנראה שבבחינה יש עליו שאלה אחרת, אבל המטרה שלנו רגע לפני שאנחנו יוצאים להפסקה הייתה להראות לכם איך הנושא הזה, אחד מן המופעים שלו, יכול להופיע בבחינת הבגרות בשאלת אירוע. ברגע שאתה שולט במושג היטב, קל לך הרבה יותר ישר לקלוט איפה ההוכחה, וזה ממש קופץ לעין. זהו, מספיק, עשינו די הרבה. בואו נצא לעשר דקות של הפסקה, נחזור מיד לאחר מכן עם שני העקרונות שממתינים לנו, הם יחכו לנו בסבלנות, סובלנות והסכמיות. תודה לכם בינתיים, ממתינים לכם.